אתה עכשיו שר את השיר שהילד הכי אוהבת, שהיא נמסה. אוקיי, משהו מרגש אותה. יש לי, יש לי את השיר. גו. בואי, בואי נו כבר נלך. אל תשאלי אותי, אל תשאלי אותי על. אני אבוא, אולי את תבואי. אני אבוא. הבנו. אוקיי, זה היה ביצוע מאוד מעניין לבוי קלה, אני מניח, לא? לא, זה השיר בוי של עידן רייכל, אתה לא מכיר? אני כן, אתה? הרגע שרתי את זה. לא, שרת משהו, זה לא משנה, בוא תשמע. אתה לא יודע לשיר. מה שיפה אבל בדבר הזה, שלא באמת צריכים לדעת לשיר. אתה הולך לשיר שיר ראפ, בשיר ראפ לא צריך לדעת לשיר.